לא פה. אם פה. אחד פה. רגע. ואדום? כחול? כחול. כחול. יופי, זהו. עכשיו זה נוריד למעיין. אני רוצה כחול ואדום. רגע, אנחנו עוד לא מדליקים איתו, אני רק מסתדרת. אוי. אני שמה פה. אני רק מסתדרת את זה. תקן פה? לא, רק את זה מדליקים. אם זה מדליקים. אני יודעת, פה ופה. זה, הדלקת נר. איזה חלקה יפה, מי עשה אותה? אני ואמא. זה בשנה שעברה אוי, עידו, מה עשית? לא, עידו, תן לי את זה. איזה אתה רוצה שיהיה פה? פה. זה אחד הולך לפה ואחד פה. תכף אנחנו ניקח, תכף נדביק אותו. טוב? זהו, לא לגעת. עכשיו, למה? ולצדפים, את רצית גם. את רוצה גם? אני אעביר לך לשם? אני רוצה לעשות את זה של אבא מדליק את זה. לא, תשאירי פה. אבא מדליק את זה. לא, עידו, רק נר אחד. היום נר ראשון, וזה השמש. טוב? אבל זה פה. לא, רק אחד. איזה מדליק? ושמש. את הצדפים. לא, אבל תמדנו קלימה? כן. זה וידאו כאילו? לנו. פה. זה מצלם? אוי. לא רוצה את זה מהפרצוף. עידודוש. אבל זה לא, אין מספיק. תשמע. תשמע. זה מצלם. בואו נתחיל לפני שיהיה לנו פה... יאללה, אז אני עכשיו מדליקה כל אחד שיחזיק שמש. בוא תחזיק. אני עם אבא. לא, איילה מדליקה לנו. עידו, תחזיק ביד אחרת איילה לא תדליק לנו אותו. בוא ביד שלי, ביחד. הנה. מה זה? כן. הפונטה בלדולר, porque se sienta a pegar en el ojo. מה היה לי? עידו, תחזיק איתי ביחד. איזה שאלה חולה? יאללה, ביחד. עכשיו אומרים את הברכה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר ניצחנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו